חושב עגלון כמו אחד הארגזים. עגלון לא קטן אך נתון לבריא. עגלון היודע מלאכתו אך ראשו חושב על דיבורים רגע לפני שחר בחורף. עגלון צנוע עם הרבה הגברות, חרוש קמטים אך לא של חרדות, עיניו פנויות והנפיריים קולטות את אווירת הגשם שברקע. אוזניו של עגלון עקשן עומדות כמו לשפן, שומעות את תפילתן של עגלה וסוסה באופן קבע, ולתפילה פזמון חוזר ומיוחד שאומר את הרכבת אפשר לאחר, אפשר לאחר, אפשר לאחר, אבל על עגלה וסוסה לעולם אינך מוותר, אינך מוותר, אינך מוותר. רגע לפני שחר בחורף. ראובן היקר, אנחנו אוהבים אותך מאוד מאוד. מאוד. שרופים עליך. חולים עליך. אין עליך. אין כמוך. אתה אבא של כולנו. אין כמוך. יא תותח. עד 120 ראובן, אוהבים אותך, שתחגוג ותשמח ותחיה את החיים כמו שרק אתה יודע. שרוף עליך. מת עליך. אין כמוך ראובן. ניפגש במחסן. כפרה עליך. מת עליך. תחגוג עד 120. אבא וסבא שלי אתה. אוהב אותך ראובן. אוהבים מלא. ביי מתוק. מזל טוב. מזל טוב. ראובן היקר, המון מזל טוב ליום הולדתך 82. אנחנו מאחלים לך שתמשיך ליצור ולצייר את העולם יפה יותר, שתהיה בריא ושתהיה חזק ושתמיד תחייך כמו תמיד ותצחק. מזל טוב ראובנקה, מזל טוב. אוהבים אותך. ביי. ביי. אבא יקר שלי, יום הולדת שמח, מזל טוב, 82, כבר לא צחוק, בחור גדול. אני אוהב אותך הכי בעולם, אתה יודע שאתה בשבילי האבא הכי טוב שיכול להיות והחבר הכי טוב שיש לי בעולם הזה. אז מה אני יכול לאחל לך ליום הולדת 82? אז אני באמת מאחל לך שתמשיך להיות בריא ומאושר וצוחק ותישאר ממש כמו שאתה. אני מאחל לך את כל מה שאתה מאחל לעצמך, כל מה שעוד לא הספקת בחיים האלה ב-82 שנים. כמובן שתמשיך להפיק את המיטב ולהתפתח באומנות שלך. אוהב אותך הכי בעולם ומאחל לך את כל הטוב שבעולם. אבא, מזל טוב, אתה הכי טוב. אני אוהבת אותך מאוד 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 מאוד. Abba Cheli, Abba, eres una bendición para la vida de muchas personas. Le pido a Dios que te regale mucha salud, mucha prosperidad, abundancia, que sigas haciendo reír a todas las personas que te conocemos, que sigas regalándonos toda esa luz maravillosa que tienes. Eres parte de mi vida, eres un ser maravilloso y especial para mí. Estoy feliz de celebrar en la distancia tu cumpleaños y espero muy pronto estar juntos, abrazarte, darte besos, compartir, sonreír. Te amo, Abba. Ani oevotchat meot, nishikot, Abba. Feliz cumpleaños, señor Rubén. Que Dios de Israel lo bendiga, le traiga muchas bendiciones en este cumpleaños
y que siga triunfando como artista. Señor Rubén, muchas felicidades en su cumpleaños. Lo queremos mucho, le deseamos mucha salud, mucha prosperidad y muchas bendiciones. Lo amamos. ראובן, אהלן ראובן, מזל טוב, 82. זה גיל גדול אבל אתה נראה ילד. הרבה בריאות, הרבה כושר, הרבה צחוקים, הרבה מפגשים, שתזכה להרבה נכדים, לא רק מאיתנו, גם משחר. ונינים. סליחה, נינים. משחר נכדים, מהנכדים לנינים. אבאלה, אני מתה עליך, אני אוהבת אותך, אתה יקר לי. 82 באמת חתיכת גיל. 8 ועוד 2 בגימטריה זה 10, ואתה אבא 10. שתהיה לנו בריא וחזק, כמו שדוד אמר, ותישאר צעיר לנצח, כמו שאתה. תמשיך לצחוק, לאהוב את יהודית, ליהנות מהחיים, ושנהנה ממך לעוד הרבה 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 שנים טובות. ליד בריאות. אל תשכח להביא לנו ג'חנון בשבת. כן, ג'חנון, חמים. רומן יקר, שפע ברכות מולדתך, כולנו אוהבים אותך. Happy birthday dear Ruben, happy birthday to you, happy birthday dear Ruben, I love you. סבא, מזל טוב ליום הולדתך 82, מאחלים לך אושר, בריאות וכמה שיותר עד 120 כ-20, שתמשיך ליהנות מהחיים ומהדברים שאתה אוהב, עם האנשים שאתה אוהב וגם איתנו כמובן בכל המפגשים שלנו. אוהבים המון ומזל טוב. שלום ראובן יקר, מאחלת לך מזל טוב ועד 120 שנים בבריאות, שתזכה תמיד להיות צעיר כמו שאתה, גם בגוף וגם בנפש, שתמשיך לצייר וליצור ולעבוד בסטודיו שלך באומנות. תזכור תמיד שאני אומרת לך שאתה בן אדם הכי הכי חכם שאני מכירה, גם אם לא למדת באוניברסיטה, למדת באוניברסיטה של החיים, ואתה מאוד מאוד חכם, ואותי באופן אישי אתה מלמד המון דברים. אני מאחלת לך תמיד להיות עסוק בדברים טובים, באהבה, ביצירה, בציור. אתה איש מקסים וטוב לב, מיוחד וחכם. אני מאוד מאוד אוהבת אותך ומאוד נהנית לפגוש אותך בכל שבוע, ושמחה על ההיכרות בינינו. מאחלת לך את כל הטוב שאפשר, שתזכה גם לנכדים משחר בקרוב, שיהיה לך יום הולדת שמח ועד 120 בבריאות. ביי ביי. סבא ראובן, המון מזל טוב ליום ההולדת, הרבה נחת מהנכדים, מהנינים, מהילדים, שתזכה עוד הרבה שנים שמחות ומאושרות. מאחל לך את כל הטוב שיש, מזל טוב. יום הולדת, יום הולדת, יום הולדת לראובן, חג לא שמח וזר לא פורח היום, יום הולדת לראובן. סבא שלנו, מזל טוב. המון המון מזל טוב. עד 350 שנה, רק תהיה בריא וחזק ותמשיך לעבוד ותמשיך להצחיק אותנו כל שישי ולבוא ולבקר ולפנק ולצ'פקק ולחבק את הנכדה הנינה. הנפיפייה החדשה שלך, אוהבים אותך מאוד. בריאות, בריאות, בריאות. ביי. שיהיה לך מזל טוב ושתהיה בריא וחזק ותשמור על עצמך ואני אוהב אותך ומזל טוב. מזל טוב ראובן, המון המון שנים טובות, אז שתחגוג, ובאמת מזל טוב מכל הלב. אלי. ראובן היקר, מחר יש לך יום הולדת, ורצינו שון ואני לאחל לך הרבה הרבה מזל טוב. הנה, איפה שון? הנה שון מוסרת לך גם הרבה מזל טוב. וואי, כמה הזדקנו כולנו, ואני מאחלת לך שהזקנה תהיה יפה מכל,
ושהזיכרון לא ילך לאיבוד. ואם אתה לא זוכר, אז כמו שסיכמנו, אנחנו רושמים הכל על פתקים, וגם אל תשכח לשים את הפתק במקום שגם תמצא אותו. וכשאתה יוצא מהבית, תמיד לבדוק שהתנור, החימום, הספירלות מחובות, כדי שלא תהיה לנו שריפה בבית. ותמשיך לצייר את הציורים היפים שלך, וליהנות מכולם, מכל הסביבה. ואני מאחלת לך הרבה אושר ובריאות, ושסוף סוף תסתיים המלחמה הארורה הזאת, ושחיילינו יחזרו כולם בשלום הביתה, החטופים והשבויים, ושיהיה לך ושיתגשמו לך כל חלומותיך ובקשותיך. ומחר אני מקווה שתוכל לחגוג וליהנות, ואנחנו בשדה התעופה עוד מעט שון ואני עולות על הטיסה, וחיבוק ענק והרבה הרבה מזל טוב ממני וגם משון שון. שון, תגידי מזל טוב לראובן. הנה אמרה. ראובן היקר, מאחלת לך המון מזל טוב. תפסת אותי עם 40 מעלות חום פה וצינון מטורף, אז אני גם עם הפיג'מה, אבל רציתי לאחל לך יום נפלא, ואתה בן אדם מקסים ומיוחד, ואני מאוד שמחה שאתה בחיים של אמא ושלנו, ומחכים לך פה שתבוא ללונדון, נעשה לך כיף חיים וגם כמובן קצת שיפור. בוא נשם, כן, תחתונים לו. אני אוהב אותך. גם אני אוהב אותך. קבוצה שלהם. Para poder casarse y convertirse en Colombia en Israel es muy difícil. Sí, Ava, por eso es lo que pienso también, pero sí me quiero casar con Shahar y quiero convertirme en judía porque quiero que tengamos un lindo hogar. כפרה זה משחר! וואי, כן! כן! תמסור לנו נשיקות, אני מצלמת אותך. איזה יופי! מזל טוב! וואו! וואי, וואי! שחר היה חמוד! יואו! וואו! הופה! איזה יופי, בואי בואי! מזל טוב! תודה! מה זה? ארתה! הנה. זה כמעט ולא רואים, יושב וגלום כמו אחד הארגזים.